היי, אני אלירן, והיום אני אלמד אתכם איך חופשים את הסודרה על הראש. אז בשלב הראשון אנחנו נפתח את הסודרה. נחזיק אותה ככה, בצורה מרובעת. מכאן אנחנו נקפל אותה למשולש. ונבצע שני קיפולים קטנים. הופכים את הסודרה, שמים אותה על הראש. ומכאן נתפוס את שני הקצוות. נתחיל בצד ימין, ניקח אותו מאחורי הראש, נסובב, נמתח ונכניס בצד של הקיפול. אותו הדבר עם הצד השני, ניקח אותו מאחורי הראש, נסובב, נמתח ונכניס אותו בתוך המרווח של הקיפול. נכניס את השוונצים הקטנים וככה חופשים את הסודרה על הראש.